עכשיו, כשאומרים לאן פניהם של מקרקעי ישראל, אז צריך להסתכל יש כאן הרבה הבדלים בתפיסות עולם. אני חושב שהדבר המרכזי, מאחר והקרקע זה משאב מוגבל, והקרקע מיועדת לשרת את האזרחים ולא את המדינה, אז האזרחים, הדבר הראשון שהם צריכים בישראל זה שיהיה להם איפה לגור. במחירים יותר נמוכים מהמחירים שיש היום. שהקושי הזה להשיג קורת גג, החלום הזה שקוראים לו להשיג קורת גג, יהיה יותר בר מימוש, ולא ככל שעובר הזמן והמחירים עולים, החלום הולך ומתרחק. הדבר הזה הוא בידיה של הממשלה. אבל זה לא דבר שנפתר ברפורמה. הרפורמה לבדה לא תפתור את זה. הרפורמה לא יודעת לשווק יותר קרקעות ממה שהיא ידעה קודם. אנחנו משווקים קרקע מתוכננת. התוכניות שיש לנו זה תוכניות שאושרו בשנים האחרונות. אנחנו לא ממציאים תוכניות חדשות בשנה האחרונה, והרפורמה לא אישרה פתאום תוכניות חדשות. לכן אמרתי כל הזמן, הלב של הרפורמה זה שהמנהל יהיה יותר ידידותי, יותר גמיש לאזרחים, פחות נוגע איתם בחיכוך, איפה שלא צריך לראות את הפקידים שלא יראו אותם, כשאין צורך להחזיק בעלות שאין לה משמעות, לזה שהמדינה היא בעלים של הקרקע, באמת אין לה משמעות, כי אחרי 49 שנים ממילא החכירה מתחדשת אוטומטית, אז אנחנו עובדים על עצמנו שהמדינה כאילו היא בעלים. בסוף לא שמעתי שלקחו למישהו אחרי 49 שנה את הקרקע. פתאום אמרו לו, טוב, אנחנו לא רוצים להחכיר לך, תחזיר לנו את הקרקע. לא היה. יש קושי עצום בלתרגם את התוכניות למכרזים. קושי עצום. זה לא משהו שנהיה ככה. יש הרבה תוכניות עם חסמים תכנוניים, הרבה תוכניות עם חסמים שיווקיים וכספיים, כל מיני התניות בטבע, שאם לא יבנו גשר, ואם לא יבנו עוד מסלול כביש, ואם לא יהיה עוד כך וכך השקעות בתשתיות בעשרות מיליוני שקלים, אי אפשר לצאת למכרז. אז כולם מבסוטים ומפרסמים שיש לנו 200,000 תוכניות בין חדרה לגדרה, 200,000 יחידות דיור, בין חדרה לגדרה מאושרות. הן מאושרות, אבל הן לא מיושמות. אנחנו שמנו יעד, שאני מקווה שנעמוד בו, שאנחנו רוצים בשנה לשים 30,000 יחידות דיור. ככל שההיצע יגדל, הביקושים ירדו. זה לא יקרה בפעם אחת, אבל הכיוון של הספינה הזו הגדולה משתנה. הוא לא מתעסק בחכירה, הוא לא מתעסק בבירוקרטיה, הוא מתעסק בדבר המרכזי שהאזרחים יכולים ליהנות ממנו, כלל אזרחי ישראל. וכלל אזרחי ישראל, הדבר הכי חשוב להם היום, גם מי שיש לו דירה, אז הוא רוצה שלילדים שלו יהיה דירה, וגם מי שאין לו דירה, כמה שזה חשוב לו להחזיק את זה, ככל שההיצע יגדל, הביקושים ירדו. העניין של הקרקע החקלאית. הזכיר את זה גם אפי, ואני רוצה להגיד לכם שזה מטריד אותי בשני היבטים. מצד אחד, באמת הגיע הזמן לפתור את זה. אבל זה סיסמה. איך פותרים את זה? בסוף יש לנו 20% מהקרקע בישראל מוגדרת כקרקע חקלאית. יש 4.2 מיליון דונם קרקע שניתנת לעיבוד חקלאית. זה 1/5 מקרקעות המדינה. זה היסטוריה של מדינת ישראל מקופלת בתוך העניין הזה של החקלאות. זה מאוד חשוב, וכולם, גם מי שלא היה בזמן שקרקעות ניתנו, ואני צעיר לימים, לא הייתי באותה תקופה, עוד לא נולדתי, ואני אומר לכם שכולנו מחויבים לא רק להוקיר ולהכיר טובה ותודה במילים, אלא גם במעשים, למי היו החלוצים ובנו את הארץ הזאת ודאגו לחקלאות שלה, ומגיע להם את כל החיזוקים הכלכליים וגם האמיתיים מבחינת החקיקה. אבל לא די במה שאני אומר. זה צריך שזה יהיה בשני הדברים, בשני ההיבטים. המושבים והקיבוצים מחזיקים בחוזה משבצת 2.8 מיליון דונם. כמעט 13% מקרקעות המדינה. זה מספרים שצריכים לדעת אותם. כמיליון דונם מחזיקים המושבים והקיבוצים, משמשים אותם לעיבודים זמניים, שזה קרקע שמוקצת לתקופה של 3 שנים, למטרות עיבוד חקלאי. אחד החסמים המרכזיים והעיכובים המשמעותיים לשיווק קרקעות באזורי המרכז, או באזורי הביקוש נקרא לזה ככה, כי אתם יודעים, המרכז הוא רחב, זה אותם קרקעות מתוכננות, מאושרות בטבע,
שיש להם תוכניות מאושרות, אבל אנחנו לא יודעים לתרגם אותם למכרזים. יש להם למעלה מ-12,000 יחידות דיור מאושרות, לעשות איתם מכרז כבר מזמן. אי אפשר למכרז אותם בגלל שהם מוחזקים כרגע על ידי חקלאים, שלא מאבדים בהם היום את האדמה. אני לא מדבר על מקום שיש בו גידולים, לא מגדלים בזה גידולים חקלאיים. השימושים המקוריים שנעשו עבור הדבר הזה כבר לא מתקיימים. ועכשיו אני רוצה לומר לכם שכולנו מחויבים לשמור על החוק. והחוזים שלכם או שלכם, של החקלאים, מאוד ברורים. ולמרות זאת שלפי החוזים של החקלאים הם היו צריכים לשחרר את הקרקעות שלא מאבדים אותם מזמן, אני רוצה להביא למועצת מקרקעי ישראל החלטה שתפצה את החקלאים בשיטה הטובה ביותר והמקסימלית ביותר שבית משפט יאשר לנו, אני מקווה שהוא יאשר ככל שזה יגיע אליו, ש20% מהקרקע המתוכננת תינתן למי שהיה ברשותו את הקרקע, בפטור ממכרז בתשלום מלא כפי המחיר של השמאי, אבל זה יהיה בפטור ממכרז 20% מהקרקע. ובלבד שהוא משחרר את הקרקע ונותן לעם ישראל ליהנות ממנה, אחרי שהקרקע הזאת כבר לא משמשת אותו. 20% מהקרקע הוא יקנה במחיר ששמאי יקבע ללא מכרז. לכן מה שאני אומר, ההצעה הזאת שאומרים שאני רוצה להעביר אותה במועצה הקרובה, ש20% מהקרקע המתוכננת, מי שעשה את התכנון זה מינהל מקרקעי ישראל, מי שאישר את התוכניות והתרוצץ וגמר את כל הזה, וזה אפשר לתרגם את זה למכרז מיד לתרגם את זה למכרז. 20% מהקרקע זה שווי עצום ללא מכרז, אבל במחיר שהשמאי קבע, זה הרבה יותר בזול ממה שיהיו המכרזים האחרים, יקבלו אותם ללא מכרז החקלאים. אבל אני רוצה להגיד לכם, בסוף אנחנו כולנו כפופים לבתי המשפט, והיו כבר את ההחלטות שבתי משפט פסל ולא אישר, אבל הסאגה הזאת צריכה להיגמר. ובמקביל לדבר הזה, אני הנחיתי את מינהל מקרקעי ישראל, ואני עוקב אחרי זה ברמה החודשית, להתחיל להגיש תביעות נגד מי שלא מנהל איתנו משא ומתן, נגד מי שלא משחרר את הקרקע. הדבר הזה לא יכול להימשך לנצח המשא ומתן הזה. אז לכן מה שאני רוצה לומר לכם, רבותיי, אני פרטנר לגמור את הדבר הזה. אנחנו רוצים להציע, יש 2 מקומות שכבר סגרנו איתם את הסיפור הזה ברמת העיקרון. אגב, ברקת, בית משפט, הוריד אותם מיד מכל הסיפור הזה בכלל, ועכשיו הם באים לבקש אולי ניתן להם משהו. וכשהצענו להם 20%, אמרו לא מתאים לנו. הגיעו לבית משפט, בזבזנו שנים, שוהם, אתם יודעים מה זה שוהם? זה פה מרכז הארץ, כולם זוגות צעירים, כולם אנשים שתרמו למדינה לא מעט שנים, ומגיע להם לקבל את הדבר הזה, ויש אנשים שכאילו אנחנו מחזיקים, המשא ומתן הזה לא יימשך לנצח. יהיה מקל, יהיה גזר, אני חושב שזה המקסימום שאנחנו יכולים לתת, אנחנו נציע 20%, מי שרוצה בבקשה, מי שלא יהיה תביעה, וגם תהיה חקיקה, ואם מי שרוצה הצעה, יש לו הצעה יותר טובה, אנחנו ישבנו עם כולם, ואנחנו מוכנים להמשיך לשמוע הצעות, אבל המשא ומתן הזה יש לו תאריך, הוא צריך להסתיים. אני אומר לכם שאזרחי ישראל מפסידים מזה שיש חקלאים שמחזיקים ב-12,000 יחידות דיור, הדבר הזה לא מתאים. משפט על הנחלות. כחלק מכל התפיסה הכוללת הזו שאנחנו רוצים לפתור את הבעיה הזאת שנקראת כל העניין הזה של הקרקעות החקלאיות. אני ביקשתי ממינהל מקרקעי ישראל לגבש הנחיות יותר מתאימות ויותר משוכללות על מנת שלא יהיו לנו כספים אסורים בהרחבות. ישנם כספים אסורים בהרחבות, ומי שעוסק בזה יודע את זה, לא בכל המקומות. ובוודאי שאני לא מדבר בהכללות. אבל תחשבו שיש מדובר בקרקע של המדינה, צמודי קרקע, ללא מכרז, בוועדות קבלה, והמטרה לא, התכלית של המטרה הזאת היא משתבשת באמצע. אם עושים סלקציה שמתורגמת לכסף. והצעתי למי שעוסקים במלאכה הזו, אם יש לכם בעיות שאתם רוצים כסף לפיתוח, אם חסר לכם כסף לקבל בשביל לשדרג את התשתיות שלכם,
תבואו, נעשה הסכם, למה מתחת לשולחן? תגידו מה צריך, יכול להיות שנסכים, יכול להיות שלא נסכים, כמו שעושים עם ראשי עיריות. גם הם רוצים לשדרג את התשתיות שלהם, חלק אנחנו מצליחים, חלק לא, אבל לא מתחת לשולחן. הכל צריך להיות על השולחן. וגובשו נוהלים שמטרתם לייצר שקיפות וביטחונות, שהדבר הזה ייפסק. ולכן אני רוצה להגיד לכם משהו אחד. העניין הזה של הנחלות עומד בראש ועדת המשנה, יושב ראש הקק"ל, אפי שטנצלר. ישבו ושמעו כבר שנים את הסיפור הזה, והיה לי איתו ישיבה. ואני חושב שהוא יכול לסיים את הסיפור הזה בצורה המהירה ביותר, בלי לפתוח את התיבה הזו מאלף עד תף. שמעו כבר הרבה. אז ישמעו עוד קצת, ויביאו הצעה לסגור את הסיפור הזה, של הנחלות הפנויות. בגלל שהדבר הזה של הקרקע הוא לא משהו שהוא שייך למישהו, זה של כל אזרחי ישראל. היה שימוש, הסתיים, אפשר לפצות, אפשר להעריך, אפשר לתת הוקרה, אפשר הכל. רוצים לגור בבקשה, לא גרים, לא יכולים להחזיק קרקעות ככה סתם באזורי הביקוש, כשזוגות צעירים משוועים לקרקע. ולכן אמרתי לכם, הדבר החזק ביותר שגרם לעליות מחירים, והדבר החזק ביותר שיוריד את עליות המחירים, זה להגדיל את ההיצע. נכון, ריבית בנק ישראל הנמוכה גורמת למשקיעים להיכנס פנימה, ונכון שיש לנו עוד את כל העניין הזה של המשבר שהיה במזרח אירופה, ואז הרבה נכנסו לפה. הכל נכון. אבל הדבר הראשון ביותר, שהוא גרם לעלייה, והוא זה שיודע לגרום לירידה לאורך זמן וביציבות, זה הגדלת ההיצע. וחסר לנו קרקע זמינה, מתוכננת, באזורי הביקוש, ואנחנו רוצים לעשות את זה איתכם בשיתוף פעולה, עם החקלאים, עם הקיבוצים, עם כל מי שקשור לסיפור הזה. ולכן אני רוצה לסיים את דבריי בדבר הבא. אני רוצה לגמור את המשא ומתן הזה. אנחנו רוצים לעשות את זה בשיתוף פעולה עם כולם. אנחנו לא רוצים להגיע לתביעות, זה לא טוב לנו, זה לא טוב לכם, זה מבזבז את הזמן, והראשונים שנפגעים מזה זה הזוגות צעירים. ככל שיש למישהו הצעה ישימה, לא הצעה שהיא ברמת החלום ואנחנו לא יודעים לגבות אותה בבית משפט, אנחנו פתוחים לשמוע את ההצעות.